ועכשיו אליך במודיעין, ארז צדוק. אהלן רונה, בוקר טוב. בוקר טוב. ואני ממשיך עם, עם המנהג שלי. יפה מאוד. ומה עם היום? היום נמצא איתי סגן ראש העיר ירושלים, אריה קינג, שמספר לי שאתמול בערב הם אישרו 440 יחידות דיור, שכונה חדשה במזרח ירושלים. איזה חדשות טובות. חדשות מסמכות. השאר. בהחלט. שיהיה המשך יום מקסים, רונה. אנחנו נחזור אלייך בהמשך. בוקר טוב. בוקר טוב לכם. בוקר טוב, זווית נחום. בוקר אור. בוקר טוב, רועי וולף. בוקר טוב, ארז. ובוקר טוב, סגן ראש העיר ירושלים, אריה קינג. בוקר טוב, ארז. אני תכף דקה אהיה איתכם, יש רק איזה משהו ככה. לדבר עם הצופים, תראו, פרשת סרסור הסוהרות היא אחת מנקודות השפל המוסריות במדינה. מי העלה על דעתו שבמדינת ישראל הריבונית, מחבלים רוצחים ייתנו לסוהרים הוראות איזה חיילות וסוהרות להעביר אליהם לאגף, כדי שהם יוכלו להטריד אותן מינית, ותרשו לי לא לפרט מה היה שם. אתמול הייתה אחת מנקודות השפל של הכנסת, שדחתה את הצעת האופוזיציה להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית, בהיעדר חקירה משמעותית אחרת. אתמול בכנסת, בצד אחד היו סוהרות וחיילות, הילדות של כולנו, שהועברו לאגף האסירים הביטחוניים לצורך סיפוקם המיני. אני מזועזע, האמת, כל פעם מחדש כשאני נאלץ לומר את זה. בצד השני היו מחבלים, רוצחים וסוהרים שמשתפים איתם פעולה. הכנסת הייתה בצד של המחבלים. ואלה לדיראון עולם חלק משמות המצביעים בעד הסיפוק המיני של המחבלים הרוצחים ונגד הילדות של כולנו שעברו לשמש כאובייקט מיני. ניר אורבך, יום טוב כלפון, עידית סילמן, אביר קארה, צבי האוזר, שרן אסקל, מיכל שיר, בני בגין, מה נהיה מכם? למה הפכתם? איך אתם חיים עם עצמכם? איך שיקרתם לנו ועבדתם עלינו שאתם אנשי ימין, שיש לכם בסיס מוסרי כלשהו? אתמול כל הקליפות הוסרו ונחשף הכלום שבפנים. בין אלו שלא נכחו ואפשרו את השפל המוסרי הזה, נפתלי בנט. והפמיניסטיות הגדולות, מרב מיכאלי, אמילי מואטי, אפרת רייטן, מרב בן ארי, יפעת שאשא ביטון, שירלי פינטו, ויסמין פרידמן, שבחיים לא הייתה עושה את זה, אם היה מדובר בחתולים ולא בנשים. ולא נשכח את שקד ושר והנדל ואחרים שאפשרו את כל זה. לאן נוליך את הבושה? אולי לאגף האסירים הביטחוניים. בוקר טוב, סגן ראש העיר ירושלים. אריה קינג. בוקר טוב, ארז. רוצה להגיב על זה לפני שניגש לדברים שקשורים בעיר הבירה שלכם? אין לי מילים. בעיר הבירה שלנו, סליחה. לא נותרו מילים אחרי המונולוג המדויק שלך. כן. אז בוא ניגש לירושלים. התחלת עם חדשות טובות. סיפרת לי על שכונה חדשה שאושרה אתמול בערב, 440 יחידות דיור. איפה תמקם אותנו בדיוק? אנחנו מדברים על דרום ירושלים. מי שמכיר את אצטדיון טדי והאולם הארנה, ומדרום להם יש את שכונת גילו. בתווך, בין גילו לבין הארנה, יש כפר או שכונה קטנה ערבית בשם שרפת, על מורדות שרפת, 440 יחידות דיור, שכונה שאני יכול לומר לך שמצטרפת לעוד שכונה שאושרה כבר לפני כמה שנים בשקט על ידי יהודים. אנחנו מדברים על האזור הזה שם בטווח של 3-4 שנים, אני צופה שיגורו שם קרוב ל-800 יהודים, שכונה שהשמאל ניסה לטרפד ולא הצליח, וזה יום חג, כלומר, אנחנו מתלהבים מכל בנייה בירושלים, אבל בוודאי במזרח ירושלים. נכון, לגמרי, לגמרי. מה זה אומר עכשיו אישורי בנייה? ניגשים בפועל לשיווק? ניגשים למה? כאילו... השטח מחולק לאזור שהוא בבעלות פרטית של יהודים. הם רשאים, על פי חוק, מחר כבר להגיש יותר בנייה, ויכולים להתחיל לבנות תוך חצי שנה, שנה. כלומר, עוד שלוש שנים, ארבע שנים, יהודים יקבעו מזוזות שם. בשטח שבבעלות המדינה שנמצא שם, ייצאו כנראה למכרזים, או אולי יש שם פרויקט של מחיר למשתכן כזה או אחר, אבל המהלך יצא, הרכבת יצאה מהתחנה אתמול, וזה גם מתחבר גם לאירוע של אתרות. כולם, השמאל כמובן אמר, התוכנית... אגב, אתה אומר, הרכבת יצאה מהתחנה, אני נזכר שמרב מיכאלי אחראית על הרכבות, וזה עושה אותי קצת פסימי, אבל בסדר. במקרה הזה, הוצאנו את המושכות מידי משרד התחבורה, אני מדבר על אתרות לרגע, גם באתרות, למרות הפרסומים של השמאל, חשוב לומר, השמאל, בתוך הממשלה, היה חשוב לו להציג שהוא עצר את התוכנית, ארז, פייק ניוז, התוכנית מתקדמת. התזכיר סביבה כבר קיים. זה יכול לעכב את התוכנית בעוד חודשיים, שלושה, ארבעה, לא יותר. אתרות, תיבנה. אתה יודע מה אתה מזכיר לי עכשיו?
70 ו... לא יודע, 74, 75 ימים אולי עברו, אני זוכר, דיברתי על 71 יום, נדמה לי שזה היה ביום ראשון, מסיום סקר הקרקעות באביתר, ועדיין אין שם לא ישיבה ולא יישוב ולא נוכחות יהודית ולא כלום, אתה מאוד אופטימי? אני לא אופטימי, תשמע. אנחנו מדברים על התרות, אנחנו יודעים מה עמדת רוב הממשלה הזאת. יש את עמדת בנט, שקד, סער, הנדל, שהעמדה שלהם זה אני רוצה את הכיסא שלי. אין להם עמדה באמת חוץ מהכיסא שלהם. ויש את עמדת השמאל שלא רוצים את הבנייה באתרות. אנחנו כולנו רוצים את הבנייה באתרות. זו בנייה אסטרטגית. בוא נדבר רגע על הבנייה עצמה, עזוב רגע את הפוליטיקאים. מדובר בבנייה אסטרטגית שמשמעותה חלוקת או אי חלוקת ירושלים בפועל. נכון? נכון, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. גם השמאלנים הזויים ביותר מבינים, ירושלים כבר לא תחולק. הם אומרים שהיא כבר מחולקת. היא כבר, לא. ברגע שיש לך שכונה כמו פסגת זאב ונווה יעקב, שתי שכונות שהן קרוב ל-100 אלף איש, שנמצאות ממזרח לשואפת וממזרח לבית חנינה. הם מבינים, זה כבר game over. אם יש לך את שכונת חומת שמואל, עשרות אלפים, 20-26 אלף איש שגרים שם מעבר לשכונת צור בחר. זה game over, כבר לא, אי אפשר לחלק את ירושלים. אני לא מדבר על איפה שאני גר במעלה הזיתים, ועל בית אורות, שעוד שכונות יותר קטנות. כמה יש בשכונות האלה? בשכונות, איזה שכונות? שאתה, איפה שאתה גר? שכונות איפה שאני, אורות? במעלה הזיתים ומעלות דוד, שזה בער הזיתים, יש שם כרגע קרוב ל-1,000 איש, 1,000 יהודים, ועוד היד נטויה. אני אומר לך שאנחנו רק במגמה להתפתח ולהתרחב. בבית אורות יש שכונה חדשה, וגם היא, אתמול התבשרנו, אתמול חנכנו, אפרופו ריבונות, אתמול, בשעה 4 אחר הצהריים, קראנו רחוב חדש במזרח ירושלים, דרך בנימין אלון. דרך בנימין אלון, שזה מהאוניברסיטה העברית לבית אורות. אנחנו במגמה נכונה. זה שהשמאל מנסה לצייר את זה כאילו הם על העוקף, רוכבים פה על הסוס ולוקחים את ירושלים לכיוון השמאלני שלהם. בירושלים, בעיריית ירושלים, הימין שולט ללא עוררין. החרדים איתנו, אין לשמאל סיכוי. אתמול ראינו את זה בהצבעה על גבעת שקד. זה היה אחת, דורה ורטון, לעומת כל חברי הוועדה. זה הוכרע, ולכן הוועדה המקומית רשאית לקבוע מגמות ולאשר תוכניות במזרח ירושלים, ואנחנו רואים דברים יוצאים לפועל. קח את גבעת המטוס, 3,000 יחידות דיור. זה קורם, אור וגידים. לכתי שם עכשיו, תראה שם בגרים, טרקטורים, עובדים שם, תשתיות בשטח קורות ומתפתחות שמה, על הפה וחמתה של מרב מיכאלי, שתמר זנדברג, ניצן אורביץ, וכל האזורים האלו שנמצאים בממשלה. אנחנו בעיריית ירושלים לא סופרים את ממשלת ישראל בתחום הזה. הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, אנחנו נמשיך לקדם את ירושלים לכיוון שאנחנו חושבים שהוא נכון. מזרחה, דרומה וצפונה, ולהרבות כמה שיותר יהודים שישארו בעיר. תשמע, דבריך הם מוזיקה לאוזניי. אני מאוד שמח שזה ככה, אבל בוא תגיד לי רגע, איפה באמת, באיזה שלבים, גבעת המטוס, אתה אומר, זה כבר עיריית ירושלים, זה כבר לא, זה לא הממשלה, זה לא הפוליטיקאים, זה אתם. אתרות, באיזה שלב זה עובר מהחלטת ממשלה לעיריית ירושלים? מה משליטה שם, היא כבר שלכם, או שצריך החלטת ממשלה כדי לבנות באתרות? כרגע באתרות... כי הממשלה אגב מדברת על שדה תעופה בינלאומי, זאת אומרת חלק שם מדברים על שדה תעופה בינלאומי, שותף לערבים וליהודים, ואולי גם לרפורמים, לא יודע. הממשלה מדברת בשני קולות, בוא נגיד את זה ככה, או בכל אחד מאוד ברור, וכל אחד אחר מאוד הססני ומגמגם, נקרא לזה ככה. אבל הם לא יכולים לעשות שום דבר בלעדינו. אם הם רוצים שדה תעופה... השאלה מה אתם יכולים לעשות בלעדיהם? יפה. אם הם רוצים שדה תעופה, הם צריכים את התמיכה ואת העזרה שלנו, ואנחנו לא ניתן להם את הדבר הזה לקדם. לגבי התוכניות החלופיות לשכונה, אם לא היו רוצים לקדם את התוכנית הזאת, היא לא הייתה מגיעה שבוע שעבר לוועדה המחוזית. זה מאוד פשוט, זה החלטת ממשלה. לדון או לא לדון? זה החלטה של ממשלה. להוריד את זה מסדר היום או לדון על זה? ודנו בזה. משמע שהם מבינים שזה מתקדם, רצו רק להראות לשמאל שכביכול הם מתנגדים, אני אומר השמאל, אני אומר תמר וכל השמאלנים שבממשלה, רצו להראות למצביעים שלהם שהם עושים פעולות נגד התוכנית, אבל זה רק, זה הכל פיקציה. הכל פיקציה. התוכנית הזאת מתקדמת גם היום, היום, ביום חמישי, עובדים על קידום התוכנית באתרות. אז יכול להיות שהם יעקבו את זה בצורה כזאת אחרת, בירוקרטית, אבל זה יתקדם. לגבי גבעת המטוס, זה כבר, איך אומרים, הסוסים יצאו מהערובה. זה לגמרי בשליטה שלנו. לך לשם, תראה את העבודות. יש כבר קבלנים שזכו במכרזים.
זה עובדה, מי שהיום רוצה להגיש היתר בנייה, מגיש היתר בנייה ובונה בגבעת המטוס. אתה יודע מה עולה לי בראש כשאני מדבר איתך? למה לא יושב בכיסא הזה דוד אלחייני, או יוסי דגן, או אחרים, ומדברים כמוך? בעיה גדולה. למה הם לא מדברים כמוך? בעיה גדולה. אני מסכים איתך, יש לי שיח עם שניהם, והביקורת שיש לי כלפי מה שהם מציגים ואיך שהם מדברים, ידועה להם, אנחנו לא מסתיר את זה. זה מאוד חבל, כי אחרת ביהודה ושומרון היה יכול להיות מה שקורה בירושלים. נכון, ודרך אגב, צריך להבין, לרשויות מקומיות בכלל, ביהודה ושומרון, ובכלל בכל הארץ, יש כוח מול הממשלה. וזה נכון, לפעמים, אם אתה הולך נגד הממשלה, יש לזה מחיר. אנחנו בעיריית ירושלים החלטנו לשלם את המחיר הזה לפעמים. אנחנו מוכנים ללכת לפעמים נגד הממשלה, על דברים שהם עקרוניים. ודבר העיקרון הגדול ביותר הוא לשמור על הרוב היהודי בירושלים, ולא לחלק את ירושלים, ההפך, להרחיב את ירושלים לכיוון E1 למעלה אדומים, לכיוון גוש עציון, לכיוון גבעת זאב, להרחיב את גבולות ירושלים. אריה, לדוגמה שאמרנו לגבי אתרות, עד סוף ה-90 הרי היה שם את השדה התעופה, והוא בעצם נעצר בתחילת האינתיפאדה, כי פשוט ירו על המטוסים שהיו שם. עכשיו, על אתרות מדברים כבר שנים על תוכניות וכדומה, אז אנחנו, מצטער שאני שומע שוב פעם תקליטים, אבל זה נשמע כאילו, כן, אנחנו, אבל כבר כמה שנים מדברים על, לדוגמה על אתרות, ואנחנו מסתכלים רגע על הפועל, אז רגע, אתה כבר שכבר מדברים עליו, לא יודע, כבר כמה שנים, אין עדיין משהו שבפועל קורה. טוב, אתה רוצה עוד חדשה טובה? רועי, הרמת לי להנחתה. אני שומע כל הזמן. הרמת לי להנחתה. רגע, אם יש לך חדשות טובות, תבוא כל יום. אני רוצה לראות. רועי, הרמת לי להנחתה. איך אמרתי, נשמור לארז עוד חדשות טובות לשבוע הבא. כן, אבל כבר שאלתי, הרסתי את זה ששבוע הבא. רועי, יש כבר תוכנית מאושרת לבנייה באתרות של יהודים. שומע מה אני אומר? אם יש יהודי מסוים, חבר קרוב מאוד לי, שמחזיק בקרקע, הקרקע כבר אושרה, זה רק שאלה של טיימינג, מתי שהוא יתחיל לבנות. הוא כבר לא צריך לשאול את המדינה, לא את הממשלה. אז למה לא מתחיל? רועי, אמרתי, זו שאלה של אותו בן אדם, בעל קרקע פרטי. לצערנו הרב, ואני מודה מתוודא, לפעמים צריך לעבוד על המדינה. כדי לקדם תוכניות, אתה צריך לשים שמות של ערבים, שם חברה, אנחנו הקמנו חברה בשם דארל איסקן. דארל איסקן, יעני משרד השיכון. הגשנו תוכנית, וקיבלנו טאבה בתוך חצי שנה. לצערי הרב, בתחבולות עשה לך מלחמה, יש לנו מלחמה פה. ואני אומר לך, באתרות יש שטח גדול מאוד, כמעט 30 דונם, שייך ליהודי, ואם הוא רוצה, אם הוא רוצה, החלטה שלו פרטית, הוא לא צריך לשאול את הממשלה, ולא את העירייה גם, הוא מחר מתחיל לבנות. ולכן, ואני אומר לך, אנחנו לא משתמשים... יש לו יותר בנייה? הכל יש לו, מחר מתחיל עם השופל אם הוא רוצה לעבוד. הוא מחכה יותר נכון, לטיימינג הנכון, ולכן אני אומר, והם יודעים את זה, במשרד השיכון יודעים, בעירייה יודעים. כלומר, בגלל זה אמרתי, הרכבת כבר יצאה, הם לא יכולים, אז אם הם לא יבנו והוא יבנה, מה זה משנה? יהודים יבנו שמה, ואני אומר לך שגם המדינה כמדינה תבנה. עכשיו, לשאלתך, למה זה, שמענו כבר כך הרבה פעמים על אתרות בשנים קודמות, מעולם לא היה דיון, מעולם לא היה דיון בוועדה מקומית, כמו שהיה לפני שבועיים וחצי, וזה אושר, מעולם לא היה. הנה, התקדמנו דבר אחד, ולפני שבוע בוועדה מחוזית היה דיון עוד פעם על אתרות, שזה דבר שגם כן מעולם לא קרה. ולכן אני אומר, גם גבעת המטוס, דרך אגב, אושרה לבנייה לפני 5 שנים. לפני 5 שנים. לקח 5 שנים שזה יקרה. וזה קורה. בזכותו, דרך אגב, של ראש העיר משה לאון, שנתן הלוואה של העירייה למדינה כדי לממן את התשתיות בגבעת המטוס. והיום בגבעת המטוס יש בנייה. תגידי, לסיום ככה, מה הסיפור של הרכבל שמתעכב שוב ושוב? מה קורה עם זה? תתן... לצופים שלא יודעים מה מדובר, תן ככה תקציר, ואיפה זה עומד היום? הרכבל הוא בעצם מתוכנן להיבנות מאזור מתחם התחנה הראשונה, או דרך חברון, ולקצר את התנועה או את הגעת התושבים או המבקרים של אזור הכותל, הר הבית, העיר העתיקה, הר הזיתים. במקום להיכנס ברכבים או באוטובוסים, שזה דבר כבר כמעט בלתי אפשרי, פקקים כל יום, כל הלילה, להגיע, לחצות את גיא בן הינום עם הרכבל, ולרדת או בשער ציון, או לרדת בשער ההשפעות, בואכה הכותל המערבי והר הבית. וזה נכון תיירותית, וזה נכון תחבורתית. באה מרב מיכאלי, ואני אומר לי, אמר לזכותה, היא יודעת איך לעבוד. לא כמו השרים שלנו שהיו שרי התחבורה. היא באה, בתוך כמה חודשים שהיא בתפקיד, הרימה אנברקס. ולנו היו שרי תחבורה, לצערי הרב, בשנים קודמות, שהתמהמהו והתבחבשו, וכל מיני שיחקו כן ולא ולא וכן, שמאלה ימינה, קדימה אחורה.
זה כבר היה יכול להיות גמור, זה כבר היה להיות פועל. זה לא דבר שלוקח הרבה זמן, רכב לוקח להרים שנה, שנה וחצי. אז היא הרימה, בוא נגיד, זה הרימה אנברקס כרגע, אבל לפי דעתי, אופן, גם פה דרך אגב, ראש העיר, עיריית ירושלים, תומכת לחלוטין בהקמה של הרכבל, ודרך אגב, צריך לומר את זה פה, מי שמתנגד לרכבל ומי שמעכב את זה, פוגע לפני הכל בתושבים הערבים שגרים שם באזור הזה. תושבי סילואן, תושבי רס אל עמוד, תושבי עטור, הם אלה שיהיו הנהנים הראשונים לדבר הזה, כי הם אלה שכל יום עוברים שם, אתה מגיע לבקר את הכותל, לא יודע, פעם בשבוע, פעם בחודש, פעם בשבועיים, הם כל יום השתמשו בזה כחלופה לתחבורה ציבורית. אז מי שפוגע לא רוצה באמת בטובת הערבים, הוא משתמש פה במרב מיכאל, משתמש פה בתפקיד שלה, רק לטובת טיפוד מהלך שהוא... אתה יודע למה זה מתסכל? כי כמו שאתה מדבר על תוכניות, הרי ב-2013 הכריז ראש העיר בזמנו, ניר בקר, תוך שנתיים יש רק כבר. ואז שם דיברת מקודם על תוכניות, בכל מקום. כל הזמן שומעים ארז תוכניות וכתבות, ועל הרכבל, אני בתושב ירושלים שמעתי על זה אין ספור פעמים, ואני עובר שם, לא ראיתי עוד כלום חוץ מעמוד אחד של תכנון. זאת אומרת, יש גם אחריות כמובן, וזה מה שמרגיז, בסוף אנחנו מדברים, ובפועל שום דבר לא קורה. ואגב, מי שהגיש התנגדויות לרכבת זה לא רק התושבים הרבים, יש גם חרדים, וחוץ הסביבה, ושבקרן, ולא מעט אנשים הגישו על זה, וזה פשוט לא זז. וזה מה שמתסכל, שאנחנו שומעים לך כל כך הרבה תכנות. ובפועל, אם אני עכשיו אלך ביחד איתך ועם ארז לסיור, אנחנו לא נראה שום דבר, שומעים אותך ומאמינים לך להכל, אבל בפועל אני כל הזמן שומע, יש לי תחושה שאני שומע את החדשות אותו דבר. אופה, אמרת לי אופה מהנחתה, בואו שניכם איתי לסיור, במה שנקרא הכביש האמריקאי. 3 מיליארד שקל של שמירי רגב כשרת תחבורה, ובצלאל סמוטריץ' כשר תחבורה, השקיעו במזרח ירושלים. זה כביש, קח את בגין שיש לנו במערב העיר, עכשיו... אגב, גם לבגין היה המון התנגדויות. גם לבגין היה המון התנגדויות, ותראה את הכביש הזה. רואי, כביש סלול, שנקבע הכביש האמריקאי, כמו בגין, תמונת ראי במזרח ירושלים. מאזור גבעת המטוס, חוצה את כל מזרח ירושלים, עד לכביש אחד למעלה אדומים. זה כבר קיים, זה לא דיבורים. 3 מיליארד שקל, גשרים, מנהרות, זה קיים, רואי. הדברים קורים, נכון שלא בקצב שאנחנו רוצים, אבל הם קורים. כביש הזה הוא יותר ריבונות מכל שכונה אחרת. תחשוב מה זה, בגין, תמונת ראי במזרח ירושלים. זאת ריבונות לשמה, ויאמר זכותם של השרים הקודמים, שרי התחבורה שקידמו את זה. עוד פעם, גם פה, השרה הנוכחית, את המשך הקידום של התוכנית הזאת, היא מעכבת, היא משעה, לא כי זה עושה טוב לערבים, אלא דווקא הפוך. זה פוגע בערבים, אבל לא אכפת לה מערבים, אכפת לה מדבר אחד, אולי לקדם או להניע מחדש את הרעיון של חלוקת ירושלים, כמו שאמרתי, זה לא יקרה. היא רוצה מדינה רב-לאומית, צריך להגיד שגם התקציבים של הכבישים ביהודה ושומרון הוקפאו לגמרי. כל תשתיות יהודה ושומרון הוקפאו לגמרי, אין שום תקציב, שום דבר לא עובר לשם. וחברים, אם אפשר ככה לקחת את הרעיון הזה עם אריה, לשלוח לראשי מועצת יש"ע שידעו איך מתנהלים מול ממשלה שלא רוצה לפתח, ואיך מפתחים בכל זאת, ואיך עומדים על שלהם. אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, ותמשיכו ככה, ותבואו תמיד עם חדשות טובות. תמיד. אני אצר את החדשות האלה, אל תדאג. מעולה, תודה רבה. בבקשה. הפסקה קצרה, חברים, כבר חוזרים. בוקר טוב, בוקר טוב, צופים יקרים, חזרנו אליכם, ובוקר טוב לכם שוב. תשמעו, אני הקראתי קודם את השמות של חברי הכנסת שהיו במקום, מהימין דווקא, אבל אתם יודעים, בני גנץ, שר הביטחון, לא נוכח שם, לא חושב לבוא, תכף נדבר על... לא, בני גנץ לא נוכח, בני גנץ היה אמור להצביע. הנורווגים זה אחרים, זה שקט, זה שר, זה הנדל, אלה הנורווגים. אבל אתם יודעים, משה קינלי טור פז שמדבר על ערכים כל הזמן, מאיר הלוי, מאיר כהן, יוראי להב הרצנו, מיקי לוי, נעמה לזימי, גם לא נוכחים שכן נמצאים כחברי כנסת. אמילי מואטי אמרנו, מי עוד? וכמובן, כמובן כל החברי הכנסת הערבים, זה ברור. זה בעיקר מצחיק, מירב בן ארי. מירב בן ארי ממש מצחיקה אותי. כי כשגלית דיסטל אטבריאן זעקה את הזעקה של האישה שהייתה קורבן לניסיון אונס ולאלימות מצד
סודני או אריטראי בדרום תל אביב, אז מירב בן ארי ישר יצאה בהצהרות שהיא משקרת, שגלית דיסטל אטבריאן משקרת, ואז היה ביניהם סוג של סולחה, הם ביצעו פיוס מסוים, ועכשיו מירב בן ארי עוד פעם מצביעה נגד חוק שהוא... ועדת חקירה ממלכתית, כן, לדבר אבל, שהוא לגמרי... אבל אנחנו צריכים גם לשים דברים על השולחן. תשמע, מי שהציע את זה באמת, האופוזיציה, וזה לחקור דברים שהיו בתקופה שגם האופוזיציה ברובה הייתה בשלטון, אבל להזכירך, האופוזיציה עם 53 מנדטים, לא כולל הרשימה המשותפת, שזה 59, שזה נושא שאפשר אפילו לא יודעת להגיד עם הרשימה המשותפת. איפה היו 12 חברי האופוזיציה שלא היו, שהתכזזו ולא באו עם אותם אנשים שאתה עכשיו אמרת אותם? אז יש אחריות לקואליציה, אבל יש גם אחריות לאופוזיציה. הם יכלו להגיד, אנחנו לא מתכזזים, נושא חשוב לנו, אנחנו באים להצביע, היו צריכים להיות לפחות 53 אצבעות של האופוזיציה, בלי הסיפור של הרשימה המשותפת. אז ארז, אפשר להגיש הצעה ולעשות גם צחוק מההצעה שאתה מגיש אותה. אתה רוצה להגיש אותה ולכת בכל הרח, זה נושא שמאוד מאוד חשוב לך? תגיע למליאה, וזה מתקשר גם לעניין שהאופוזיציה מכירה חלק מהוועדות, בצדק שלא בצדק, זה אפשר להתווכח על זה. אבל יש לזה מחיר, יש לזה מחיר פרלמנטרי. לא יכול להיות שאותם חברי אופוזיציה לא מגיעים להצבעה כזאת חשובה, שהם בעצמם הציעו אותה, ויאמר לזכותם, התקופה שהם כאילו כביכול היו בשלטון, אבל נשמע לך הגיוני שהאופוזיציה לא נמצאת שם? כאילו, לא, איפה אחריות? אתם מקבלים משכורת, נבחרתם לייצג, אוקיי, אז אתם טוענים שרוב העם בחר בכם גם להיות בשלטון. זה לא קרה, כרגע אתם באופוזיציה. תבואו, תקחו אחריות, אין קיזוזים. להגיד לכל אותם חברי כנסת שאתה הקראת השמות, אין לי ספק שהם יתקזזו. אנחנו לא מתקזזים, אנחנו באים להצביע. אבל בוא אני אגיד לך משהו, תראה, יש לפעמים קיזוזים ש... אתה יודע, בן אדם נמצא בבית חולים, באמת לא יכול להגיע, וזה שנייה, רגע. אוקיי. נגיד. יש. נגיד. נגיד, נגיד. אחת, שתיים, נגיד. שלוש. 11, כמה היו חסרים שם? יש לך 41, 12 אנשים, לא כל הרשימה שמשותפת. 12 אנשים היו חסרים. זאת אומרת, זה קיזוזים של, תשמע, אני יושב בבית קפה כזה, בוא נתקזז איתך, אתה יושב בבית קפה אחר, בוא לא נגיע. לא, זה קיזוז נוח, כי לשני הצדדים זה נוח לא להיות בדבר הזה. נכון. לא, אבל אתה צודק לחלוטין, הם לא נלחמים. בהתחלה, בתחילת הדרך, בתחילת הקדנציה בכנסת, ישבו בלילה. הייתה מלחמה, הייתה מלחמה. באו, היו בכל ההצבעות, הצביעו, נלחמו, הגיעו ל-60 לפעמים באופוזיציה, הפסידו על חודו של קול, אבל נלחמו. אין מלחמה היום. הצעת חוק כל כך חשובה, נושא כל כך חשוב, כל כך דרמטי. אין מלחמה. והם לא נמצאים שם. זאת באמת שערורייה. עכשיו, אתה יודע מה? אני הייתי צריך להביא, אולי אני אביא מחר, הבאתי את השמות של האנשים ש... הקואליציה. מהקואליציה שלא הצביעו. האופוזיציה. צריך להביא את השמות מהאופוזיציה של אלה שלא נכחו במליאה, כי הם גם אחראים. הם נתנו את האישור. לאלה לאותם לא לבוא, פשוט מאוד. אני חייבת להגיד רק בנושא הזה של ההצבעות על חוקים ועל ועדות חקירה פרלמנטריות בנושאים כל כך חשובים כאלה. ההתנהלות של הכנסת, הם הביאו את הממשלה לכנסת, וזו בעיה. כשאתה מביא את הממשלה לכנסת, וזה מתנהל כמו גנון, ותסלחו לי, זה מתנהל כמו גנון, זה כאילו יש גנון עם 150 ילדים, כולל הנורווגים, בלי גננת. בגלל שהם מתנהלים פה עם אגו, בין אם זה הקואליציה ובין אם זה האופוזיציה. ופה זה ביקורת, באמת, אני בתור פמיניסטית, בתור אישה שעברה... בוא נגיד ככה, דברים על קשת תרבות האונס, אני מרגישה קצת נטושה על ידי הכנסת. אני מרגישה שלא אכפת להם, פשוט ככה, לא אכפת להם מהמקרים האלה. זה מזעזע, ולבוא ולהגיד שזה מזעזע, זה נורא קל, ובפועל לעשות מעשה, אף אחד לא נמצא שם. בואי נדבר רגע באמת, לפני שניגש לשאר ענייני היום, בואי נדבר על עדכונים שיש לנו מהדברים שדיברנו איתך. צריך להגיד, אנחנו דיברנו איתך עוד בערוץ 20, באולפן בירושלים. נכון, עוד מיולי. כל נושא ההטרדות המיניות בתחבורה הציבורית לאריאל, נושא שצריך להגיד, אף ערוץ אחר לא רצה לראיין אותך. עד היום. עד היום הם לא רוצים לראיין אותך, כי מה לעשות, בערוצי התעמולה לא רוצים שידעו שערבים מטרידים יהודיות בתחבורה הציבורית לאריאל, ומנסים להוריד אותם בכוח מהאוטובוס אל הכפרים הערבים שלהם, לא רוצים בערוצי התעמולה שידעו את זה. אז אנחנו העלינו את זה, ואנחנו ממשיכים לדבר על זה, כי
חשוב שהנושא הזה יישאר על סדר היום. היה פה מיקי זוהר לפני שבוע בערך, שבוע וקצת. נכון. הוא הבטיח שהוא יטפל בזה. נכון. מה הוא עשה בנושא? הם הגישו מכתב לשרת התחבורה מיכאלי. הם זוהר, זה מיקי זוהר, כן. מיקי זוהר, כן. מיקי זוהר שלח מכתב לשרת התחבורה מיכאלי. הוא היה ממוען אליה עם העתקים לשר הביטחון פנים בר לב, לשר בני גנץ, לשר הביטחון בני גנץ, יושב ראש הוועד לביטחון פנים מרב מיכאלי, מרב בן ארי, סליחה, ש... טוב, אנחנו כבר ראינו איך היא מצביעה. יושב ראש ועדת חוץ וביטחון בן ברק, שכבר אמר בעבר לגלית דיסטל, כשהיא העלתה את הנושא הזה, שזה נושא חמור שצריך לטפל בו, אבל בינתיים... אפשר הצעה פרלמנטרית? כן, לחברי הכנסת. כשאתה שולח מכתב, זה לא מספיק רציני. אתה רוצה לעשות משהו? תגיש שאילתה כדי שידברו על זה במליאה. בנוסף, אתה מבקש דיון בוועדה לקידום מעמד האישה, ואתה מתחיל לייצר שיח. ברגע שאתה שולח מכתב, לא רוצה להישמע קצת ציני, כי הייתי במערכת הזאת לא מעט שנים, אז המכתב מגיע לעוד אחד מלא מכתבים, ואף אחד לא חייב לענות. ובשאילתה, לפחות שיש זמן תגובה שצריכים לענות, בדיון, לבקש דיון במליאה או לבקש דיון בוועדה, גם להגיע, צריך חשוב, כן? לא רק באופוזיציה, צריך גם להגיע לדיון הזה שאתה יוזם ועושה, להגיע ולייצר את השיח הזה. ברגע שהמכתב, אז אני ממליץ כאילו... אני חייבת לשנות להגיד... לשנות פאזל, לעלות שלב, כמו שאני אני אומרים. אני חייבת להגיד שני דברים בנושא הזה. דבר ראשון, אני דיברתי כבר בעבר, עוד באוגוסט השנה, דיברתי עם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הוא אמר שהוא ישלח, אני חושבת שזה לא קרה. אני דיברתי איתו על זה גם יותר ממש לאחרונה בספייס בטוויטר, והוא אמר שהוא מבחינתו לא רואה עין בעין בכלל עם השרה מיכאלי, בנוגע לפתרון במקרים האלה. לא חייבים עין בעין, השרה מיכאלי לא הביאה שום פתרון עד עכשיו ברגע בכלל. ברגע שזה הפוך ליותר שיח ציבורי ושיח בכנסת, זה יעשה לי משהו. אני חייבת להגיד שהתגובות למכתב של מיקי זוהר, תגובות מאוד לא פרופורציונליות. ממשרד הביטחון נמסר שזה לא באחריותם, פשוט זרקו את האחריות. אחרי שבוועדה לביטחון פנים דווקא חברת הכנסת אורית סטרוק אמרה במפורש שהצבא יכול לטפל בזה ברגע, חבר הכנסת רם בן ברק הסכים. אני חייבת להגיד שגם התגובה של עיריית אריאל מאוד מפליאה אותי, לא כל כך מפליאה אותי, כי אני הייתי שם בישיבות כשהם זלזלו בנושא, הם פשוט זלזלו בזה. התגובה של עיריית אריאל זה יישר כוח. סליחה. עם כל הכבוד, אני כאזרחית, בדיוק, אני כאזרחית, תושבת אריאל, יושבת באולפנים, מנסה להתראיין ולהביא את הנושא הזה למודעות, ואתם לא, וזה בכוחכם. כמו שאריה קינג אמר, לעירייה יש כוח, והעירייה לא עושה כלום בנושא הזה. אני העברתי לך עדות שקיבלתי אתמול מבחורה שהוטרדה מינית לפני 4 חודשים על האוטובוסים מאריאל, מפתח תקווה לאריאל, על האוטובוס, והוא דבר ראשון, ממלא מקום ראש עיריית אריאל לא טיפל בזה. הוא אמר שזה מצער ואין לו מה לעשות בנושא, הוא רק מקווה שאחרי שהמכרז החדש ייכנס לתוקף והמפעילים יתחלפו, הדברים יראו אחרת. מה שיש לי הבטחה מלאה מקמת תחבורה שזה לא יקרה. לא, זה לא יראה אחרת. במיוחד עכשיו, אחרי שהשרה מרב מיכאלי החליטה שהיא מקפיאה ויותר נכון מבטלת כל תקציב לתשתיות ביוש, אף פרויקט, כולל הפרויקט שהיה אמור לשפר את המצב של התחבורה הציבורית ביוש, פרויקט העברת השוק של גיטאי אביסר למחלף בדואל, שהיה אמור להטיב גם עם הערבים תושבי שומרון, זה 8.5 מיליון שקל וזה לא יהיה. זה כנראה לא יהיה. כן. טוב, זה לא, אין 50... טוב, אנחנו... תמשיכי לעדכן אותנו עם מרב מיכאלי. למרב מיכאלי, אגב, אין תגובה בינתיים למכתב של מיקי זוהר. תעדכני אותנו אם היא תגיב אי פעם למכתב, כי היא פמיניסטית והיא מאוד דואגת לזכויות נשים, אבל לא כשהמטרידים הם ערבים או סודנים או אריתראים, אלא רק אם המטרידים הם יהודים ורצו ימנים. כן, ובוודאי שכדאי ומאוד קל לשלוח אותי לעשות את המחקר ולבקש מהמשטרה נתונים. כן. טוב, תקבלי גם מזכורת של שוטרת וחוקרת והכל, אז בוודאי. לא כזה גבוה. טוב, עוד כמה דברים שיקרו היום. יאיר לפיד, שר החוץ, יטוס לקהיר, כדי להיפגש עם שר החוץ המצרי, מדווחים שאולי הוא גם ייפגש עם אסיסי.
אז יש לי שתי תאיות לגבי הנסיעה, לגבי הטיסה הזאת. אחד, אם מוטס לבד. האם היא תהיה במטוס פרטי, בואינג גדול, לבד? צריך להסיע את ה... ואם כן, האם הוא יאכל את האוכל של כל הנוסעים? או שיהיה לו רק מנה אחת משלו? לא, הוא מביא איתו את הפריטים הארכיאולוגיים לאסיסי, אז הוא צריך מטוס בוינג גדול. מטוס בוינג גדול בשביל תיק עם כמה פריטים. ודבר שני זה מה באמת יקרה בפגישה הזאת, כי אנחנו כולנו רואים את כל הפגישות מסביב, ויש פה פעילות דיפלומטית ענפה, צריך להגיד, ויש פה תהליך מדיני, כי יאיר לפיד לא הולך לדבר עם שר החוץ ועם הסיסי על מה הוא קנה בבלק פריידיי ומה הם הולכים לעשות בקריסמס, כי יש לו בשושלת גם את ישו, כמו שראינו ליאיר לפיד. אפשר לדעת. אז אני מניח שזה לא יהיה זה, כי יאיר לפיד אולי כן יבוא עם זה, אבל הסיסי יש לו עניינים אחרים, וגם לשר החוץ המצרי יש עניינים אחרים. אז יש לנו פה תהליך מדיני. כן, לא נשכח שבנט היה שם והבטיח שאנחנו מדובר סוף סוף על ידידות חדשה שנפתחה, כן. ופתאום הכל, ורק כשהוא פגש אותו בדקה הראשונה אמר, זהו, מהיום אנחנו התחלנו במערכת יחסים. השאלה באמת, אני אומר לך, נשים דברים גם בצד, זה תפקידו של שר החוץ, הוא צריך לנסוע, השאלה מה קורה בפגישות האלה, אין ספק שהוא צריך לראות. לא הייתה לי ספק בטיסה. השאלה, עד כמה מקצועי, מי נוסע איתו, האם נוסעים איתו מהמל"ל, האם נוסעים איתו משירות הביטחון, כאילו, צריכים לבוא אנשים, בוא, עם כל הכבוד, גם שר חוץ, לא, אין לו את הידע המקצועי תמיד, ב-100% של כל זה, צריך השאלה, איזה אנשים מקצועיים נוסעים, בסוף הוא מקבל את הפוטו-אופ עם האנשים, ושם בפייסבוק ומראה לכולם, הנה, נפגשתי, תראו איזה גיבור גדול אני, אבל אני מאוד מקווה שלנסיעה מצטרפים גם האנשים המקצועיים, שעושים את העבודה המקצועית מאחורי, ונפגשים עם האנשים שבסוף מקדמים את הנושאים שחשובים לשתי המדינות. אם הוא רק בא בשביל להצטלם, אז אנחנו נהיה מבסוטים, נראה את התמונה שלו ונהיה שמחים או שלא, אבל לא... יש לי דילמה לגבי מה שאמרת, כי מצד אחד, קודם כל, אנחנו זוכרים את הטיסות לאמירויות ולמרוקו, לא הייתה שם שום מחנה, לא הגיעו אנשי מקצוע, לא הגיעו אנשי עסקים מובילים, לא נעשתה עבודת הכנה. ומצד שני, אם המטרה של הפגישה היא תהליך מדיני, אני מאוד מקווה שגם לא תהיה עבודת הכנה. אבל בואו נעבור רגע למייקל אורן שנמצא איתנו. בוקר טוב למייקל אורן, לשעבר שגרירנו בארצות הברית, בוושינגטון, וחבר כנסת לשעבר. בוקר טוב. מייקל שומע אותנו? לא, מייקל לא שומע אותנו, אז תכף יסדרו את זה, ומייקל ישמע אותנו. את לא מסכימה עם רואי גם, כן? אני חייבת להגיד שאני לא מסכימה דווקא בנושא הזה. אמנם יאיר לפיד הוא שר החוץ, ובאמת ראוי שהוא ייסע למצרים בנושאים מסוימים, אבל בנושאים מדיניים ביטחוניים, וזה נושא מדיני ביטחוני, הוא הולך לדבר על החזרת שבויים, הוא הולך לדבר על הסוגיה הישראלית-פלסטינית, ואני חושבת שדווקא בסוגיות כאלה, מי שאמור להצטרף אליו זה גורמים ביטחוניים. אני מקווה, יכול להיות שוב, אנחנו לא יודעים מי... שר הביטחון. שר הביטחון בארצות מישהו הברית. ש... נכון, בוושינגטון, אז בסדר, אז דוחים? מה הבעיה לקבוע מחדש? יש בעיה עם הסקדג'ואל. כן, זאת הבעיה שלנו, הסקדג'ואל. לא זה שאנחנו עושים את זה, את הפגישה הזאת. לא, לא, צריך לתאם, זה לא, כבר סגרו עם ה... סגרו את הכתבה, סגרו את הכל, אי אפשר עכשיו לשנות את הסיפור. אנחנו חברים, אני צריך להגיד לכם, אנחנו בתהליך מדיני על סטרואידים, ויש פה גם... גם את נשיא המדינה, הרצוג, שצריך להגיד, הוא חלק מהתהליך המדיני, הנשיא הרצוג נכנס פה לאיזשהו וקום. יש פה וקום מנהיגותי, צריך להגיד את זה. יש פה וקום דיפלומטי, והנשיא הרצוג נכנס פנימה, וגם הוא פועל בעניין, וגם הוא נפגש עם ראשי מדינות, וגם הוא... גם תפקידו של נשיא, לא ראוי. זה לא ראוי. תפקידו של נשיא, שוב, השאלה... תפקידו להיפגש עם ראשי מדינות. נשיא תפקידו להיפגש עם ראשי מדינות על נושאים שאינם במחלוקת, לא על תהליך מדיני. בואו ננסה אותם את מייקל אורן. בוקר טוב, מייקל אורן. בוקר אור, אני איתכם, כן. עכשיו אנחנו שומעים אותך ואתה אותנו. לשעבר שגרירנו בוושינגטון וחבר כנסת. מה שלומך? אני בסדר גמור, יום גשום יפה. יום גשום יפה, ואתה צריך גם... יפה. אתה צריך גם לבוא ולבקר אותנו באולפן בהזדמנות. כמו שאומרים בוושינגטון, יום שגרירי. כן, כן, כן. תגיד, בוא נתחיל עם ה... בוא ניגש לעיקר, בוא ניגש לגרעין האיראני, שיחות כן מתקיימות, לא מתקיימות, חילוקי דעות.
האמריקאים מתחילים לדבר על תרגיל צבאי משותף, אולי מדברים שגנץ היום בביקור שלו בארצות הברית ידון עם האמריקאים על תרגיל צבאי משותף במידה ולא הגיעו להסכמות עם איראן. רוחות מלחמה משנים כיוון פה? יש הרבה דיבורים, ארז, הרבה דיבורים לכאן ולכאן, אבל האינטרסים הבסיסיים נשארים, האינטרסים הבסיסיים. האינטרסים של ארצות הברית זה להגיע להסכם. לא בכל מחיר, אבל כמעט בכל מחיר. והאינטרסים הישראלים הם פשוט למנוע מאיראן, לא רק להצטייד בנשק גרעיני, גם למנוע מאיראן להשיג יכולת להצטייד בנשק גרעיני, מה שנקרא יכולת סף. והחשש הישראלי העמוק ומוצדק לעיניי, הוא זה שהאיראנים מנצלים את השיחות כמין הספאה, על מנת לקדם לקראת היכולת הזאת, לקראת השגת היכולת סף, זאת אומרת, יכולת ליצור נשק גרעיני בתוך שבועות ספורים, אפילו ימים ספורים. וזהו, זה המסר ששר הביטחון, גם ראש המוסד, מביאים לוושינגטון, שישראל פשוט איננה יכולה לשבת בחיבוק ידיים, כאשר האיראנים מתקדים לקראת יכולת סף. כן. מה היכולת באמת, מה האפשרויות הצבאיות, בוא נגיד, של ישראל וארצות הברית ביחד? עד כמה זה משנה את התמונה? זה משנה מן הסתם משמעותית את התמונה. כן, אנחנו יכולים לשתף פעולה בפעולות מסוימות עד גבול מסוים, בהיקף מסוים, גם האופי של הפעולה. אבל שוב, אני חוזר למה שאמרתי קודם, על האינטרסים הבסיסיים. בניגוד לנשיא אובמה, שהיה מרבה לומר כל הזמן שאם השיחות תשחררנה, אנחנו מוכנים לשקול כל אופציה, כולל אופציה צבאית, כל אופציות על השולחן. בניגוד לזה, ממשל ביידן אומר שאם יהיה כישלון בשיחות, אז אנחנו מוכנים לשקול אופציות אחרות, אבל הוא לא מציין אף פעם אופציה צבאית, משום שלמעשה אין אופציה צבאית, תעצות הברית. בעקבות המלחמות הכושלות באפגניסטן, בעיראק, אין לעם אמריקאי, לא רק לממשל, לעם אמריקאי, אין להם בטן במלחמות נוספות, בוודאי מלחמות במזרח תיכון, והם יעשו את הכל על מנת למנוע הסתבכות נוספת באזור שלנו. לכן, הוא לא מציין שיש אופציה צבאית. אז לכן אני אומר וחוזר ומדגיש, כלוי באופן הפעולה ואופן השיתוף פעולה. כן. תגיד, עד כמה בעצם, עד כמה הביקור של גן שם משמעותי? הוא משמעותית, אני חושב, בעיקר לקראת בניית הקשר שלנו. וצריך לחזור ולהגיש שישראל, כפי שאמרתי, לא יכולה לשבת בחוסר מעשה. בחוסר מעש, בזמן שהאיראנים מתקדמים ליכולת סף. וכאן יש כאן הבדל בינינו ובין אמריקאים, יש הבדל אפילו תאומי בינינו ובין אמריקאים, בשום שבזמן שאנחנו שנינו אומרים שאנחנו נחושים בדעתנו למנוע מאיראן להצטייד לנשק גרעיני, אמריקאים כן יכולים לחיות עם יכולת סף בידי האיראנים, כל עוד שהם לא עוברים את הקו האדום. הקו האדום שלנו הרבה יותר קרוב, משום שעם יכולת סף, איראן יכולה להחזיק את כל המדינה בקוננות גבוהה, בלתי פוסקת, בזמן של מלחמה אפשרית בינינו ובין חמאס, בין חיזבאללה, אנחנו צריכים לקחת בחשבון את האפשרות שהאיראנים יפקיעו וירוצו קדימה ליצור נשק גרעיני, וזה יגביל עד מאוד את מרחב הפעולה שלנו מול חיזבאללה, מול חמאס. זה מצב בלתי נסבל מבחינתה של ישראל, ואת זה שר הביטחון צריך להסביר פעם אחר פעם לאמריקאים. דוקטור אורן, בוקר טוב. תראה, בשנים האחרונות, לדעתי, האיראנים שמעו אין ספור איומים, אנחנו הולכים להתקפה, ואנחנו הולכים להתקפה, גם ארצות הברית וגם ישראל. האם האיראנים כבר הבינו שבסדר, מאיימים, בסוף לא קורה שום דבר, אנחנו פשוט נמשוך את הזמן בשיחות, וכל האיומים האלה כבר מתחילים להישמע, האמת קצת מצחיק, כי אנחנו רק מאיימים ולא קורה שום דבר. לא בדיוק ככה. נכון, יש כאן בעיה של קריאת זאב, אבל אל תשכח שאנחנו פועלים, כי לא מרבים להתרברב על כך, פועלים כמעט מדי לילה בסוריה, בלבנון, גם במקומות אחרים, והאיראנים מבינים שהזרוע של צהל היא ארוכה מאוד וחזקה מאוד. ונכון שאין לישראל את היכולות הצבאיות שיש לארצות הברית, אבל יש לנו יכולות, יכולות מכובדות, והאיראנים, אני חושב, לוקחים את זה בחשבון. כן. תגיד, מה,
תתן לנו קצת איזושהי פרשנות על היחסים המורכבים בין ביידן לפוטין. הייתה ביניהם שיחת זום, גם שהתחילה נחמד, המשיכה בצורה קצת יותר נוקשה. איך כל זה משפיע עלינו ואיפה אנחנו בכל המשחק הזה? אני חושב ש... אתה יודע, בנימין נתניהו לדעתי, אין לי בעיה להגיד את זה, ידע אולי, אתה יודע, לדבר עם כולם, לממשלה הזאת אין ניסיון. בואו לא נדבר על כישרון, ניסיון אין לה. איפה אנחנו בתוך המשחק המורכב הזה? אני אשמע קצת מחותר, הזכרתי את המילה פוטין, אני הבנתי, נכון? כן, דיברתי על הפגישה של ביידן-פוטין, על פגישת הזום שלהם אתמול, ואיפה אנחנו ביחסים המורכבים האלה בין ביידן לפוטין? אוקיי, אז בעבר, כבר משך כמעט 15 שנה, ישראל משמשת מין גשר בין וושינגטון ומוסקבה. היחסים שלנו עם פוטין באופן כללי הם יותר טובים מאשר היחסים בין פוטין והנשיא האמריקאי. ולפעמים, אני יודע באופן אישי, היו ניגשים אליי כל מיני בכירים אמריקאים לשאלות מה קורה במוסקבה. וזה מעניין. וגם לנו יש יחסים מורכבים מאוד עם רוסיה. מצד אחד יחסים פתוחים, גם יחסי שכר טובים מאוד. מצד שני, כנסיעה של שעתיים מהבית שלי, יש לנו את הצבא האדום, צבא הרוסי, שמשתקם בסוריה. אז זה מורכב מאוד. מה שכן חשוב, וכאן מסקנה מאוד מאוד עניינית מבחינתנו, בעמוד הראשון של הניו יורק טיימס היום כתבה על התגובות האפשריות של ארצות הברית לפלישה רוסית לאוקראינה. ומה יוצא מוושינגטון, מה השמועות קרובות? שארצות הברית אין אופציה צבאית שם, יש רק אופציה של סנקציות. והנושא האיראני לא עלה בכתבה, אבל הוא שם. ואפשר ללמוד מהכתבה שאם אין ארצות הברית אופציה צבאית מול רוסיה, למעשה אין לה אופציות צבאיות במקומות אחרים בעולם. כן. דוקטור אורן, רציתי לשאול אותך שאלה, בוקר טוב. רציתי לשאול בעצם מה אתה חושב על הסתירה בין הנקודות מבט של המערב ואיראן. האיראנים די אופטימיים בחזרה להסכם של 2015 ולפיצוי, קבלת פיצוי על הסנקציות שהטילו עליהם בממשלת טראמפ, ובמערב פחות. במערב גם בלינקן אמר שהוא לא אופטימי, וגם שרת החוץ הבריטית ושר החוץ הצרפתי. מה אתה חושב על הסתירה? זה לא דיוק סתירה, אני חושב יש דיבורים, זה מדינה, זה העולם הדיפלומטי, ואנשים מדברים, ואני חושב, אני חוזר ומגיש, האינטרסים נשארים אותם אינטרסים. השאלה, אם האיראנים הגיעו למסקנה אחרת, הרי יש לאיראנים גם אופציה, ואנחנו מרבים לשכוח את האופציה הזאת, יש להם אופציה צינית. לאחרונה הם חתמו ההסכם בין 25 שנה, הסכם של 400 מיליארד דולר, עם הסינים, נפט איראני, תמורת טכנולוגיה סינית, וסחר סיני כולל סחר צבאי וביטחוני. ויש, אני בטוח שיש יועצים של המנהיג העליון בטהרן, שאומר להם, אז מה, עזוב את המערב, אנחנו לא זקוקים למערב. יש לנו את הסינים בכיס. אז סנקציות, אז למכור את הנפט לסיני. אז יש מצב כזה. ואני בטוח שלאיראנים, אפילו איראנים שרוצים להגיע להסכם חדש, לוקחים בחשבון שהעמדה שלהם, עמדת המיקוח שלהם, המסע המתן, התחזקה לאור ההסכם החדש עם סין. כן, מייקל אורן, דוקטור מייקל אורן, לשעבר שגרירנו בוושינגטון וחבר כנסת בכולנו, תודה רבה על הסקירה המעניינת הזאת. יום טוב. תודה רבה, יום טוב. ותשמעו ככה לקראת סיום עוד דבר מעניין שיהיה היום בכנסת, וועדת הבריאות. ועדת הבריאות רוצה, עידית סילמן, יושבת ראש ועדת הבריאות, רוצה להכניס את הלחם המלא לפיקוח.
עוד מעט יכנסו את כולנו לפיקוח, הם בדרך. אנחנו לאט לאט כולם נכנסים לפיקוח, הכל נכנס לפיקוח, גם אנחנו, גם הרשתות החברתיות, אבל גם הלחם המלא נכנס פה לפיקוח, ואנחנו נהיה מדינה נורא מפוקחת, וזה נורא נחמד, נכון? גם לא היינו שום תחרות, בשום... רגע, שנייה, זה זווית פה בוערת, רגע, בוא, תן לה... כן. אני באתי קרבית. דבר ראשון... זה הנושא שהכי מדבר אליה אחרי הנושא שהיא הביאה לנו. זה הנושא שאני לא מפריע. זה פמיניזם ואז כלכלה. לא, לא, התכוונתי לכל נושא ההטרדות, שזה הנושא שהוא נוגע לך אישית, וכן. טוב, אז דבר ראשון, משרד הבריאות רשותו אז של ליצמן כבר העלתה את הנושא הזה של הפיקוח, מחירי הפיקוח על הלחם המלא. פרופסור גרוטו ביקש מוועדת המחירים לבחון את הנושא. ועדת המחירים הזהירה ממהלך שכזה. זה לא מהלך קפיטליסטי או חכם בשום צורה, זה מהלך סוציאליסטי לחלוטין, ומהלך כזה יכול להביא... נכון, אבל מהלך שכזה יכול להביא דווקא להרעת תנאים של מאפיות, להביא אותם למצב של פשיטת רגל. לחם מלא ולחם לבן לא מיוצר באותו אופן, נקודה. זה עולה יותר כסף, וזאת הסיבה שזה גם עולה יותר. פיקוח על הלחם המלא יכול לגרור למצב של דווקא עליות מחירים או קריסה של השוק הזה. וחבל. אבל זה נמצא, זה חלק מתוכנית סינגפור. תראה בסינגפור, כל הלחם המלא בסינגפור מפוקח, את יודעת, זה הכל תחת פיקוח. כן, ואיפה תוכנית סינגפור היום? את יודעת מה, אני אגיד לך משהו, תראי. בסינגפור, בדיוק. זה שוועדת הבריאות דנה בזה, זה דבר מטריד כשלעצמו. אבל זה שנפתלי בנט הקפיטליסט הידוע, וליברמן הימין כלכלי, זה שהם מאפשרים לנושא הזה לעלות בוועדת הבריאות ולדון בזה, ואולי גם לעשות את זה, זה אומר שוב, שלא מעניין אותם מה שקורה במדינה הזאת. לא מעניין אותם, העיקר הכיסא. רוצים פיקוח על לחם מלא? תפקחו על לחם מלא, שיהיה מחיר מפוקח, לא משנה, פשיטו רגל מאפיות, לא יעבדו, המחיר יעלה, יהיה שירות יותר גרוע, יהיה לחם באיכות פחות טובה, הכל בסדר, חוזרים לסין, לצפון קוריאה, לקובה, לכל המדינות האלה שיש בהן פיקוח על מוצרים, פיקוח מחירים. אני לא מבין את זה, כאילו לא אכפת להם מכלום. אתה פשוט ככה. או, אנחנו חייבים להגיד. אבל אתם יודעים ממה לי אכפת? מהפרסומות עדיין. מזה שהתוכנית הולכת להסתיים. אז זווית נחום, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לך, רועי וולף, שהיית איתנו. תודה רבה לכם, צופים יקרים שהייתם איתנו, ותודה רבה לכם, ממשלה, שאתם רוצים לפקח על כל מה שאנחנו עושים ונושמים ואוכלים והכל, אבל תפסיקו עם זה, די כבר, זה מדינה חופשית. אל תקחו אותנו אחורה, נו, באמת. מיד אחרינו, עידו טאובר הגדול. ותמשיכו לצפות בנו, ושיהיה לכם המשך יום מקסים. תודה רבה ולהתראות.